מוות. פה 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 פה. יאללה, איזה יופי אתם. הוא לבית. לא למהר. עוד פעם, 3 מוות. 1, 2, 3 מוות. לא לגעת. אפשר בבקשה ללכת ללמוד. זה חייב להיות גדול. הנה, אמרנו את זה. אני צריכה אותך עוד פה. את יודעת, זה היה יותר נחמד מצדך אם היית קצת יותר מתחשבת. ההורים איימו שיוציאו את הילדים שלהם מהחוג אם הוא ימשיך. ולא יוצאים מזה אמא, זה לא שפעת. נתנאל אוטיסט והוא תמיד יהיה אוטיסט. עצם זה שאנחנו מביאים משהו שאני כתבתי והוא סיפורים אמיתיים, יש לזה ערך הרבה יותר חזק מאשר מחזה שהייתי סתם ממציאה מהראש. בסוג של טירוף. זה היסטריה, זה חרדה. אני יכולה להרכיב איתך? אוטיזם זה נושא חשוב כי אנשים על הרצף הם נמצאים בינינו והם לא בהכרח שונים מאיתנו. הם פשוט אולי חושבים קצת אחרת או מבינים טיפה אחרת וזה חשוב שנבין את זה.